בחודש מרץ האחרון התקיים בערבה שבוע פעילות 24 טבע לזכרו של עמוס זהבי. בשבוע זה נחנך מרכז מי קרבה במו"פ המדעי בתחנת יאיר. התקיים כנס נופי בראשית, עבר ועתיד, התקיימו סיורים בשמורת שיזף ומפגשים של חוקרי זנבנים. כנרת, נכדתו של עמוס זהבי, הופיע בקונצרט לזכרו שחתם את שבוע האירועים. הנגב, 13,000 קילומטרים רבועים של שום דבר. מדבר, חום, שממה וגמל. עומד יהודי מול כל הכלום הזה ושואל את עצמו, מה? מה לי ולזה? מה ההורים היו אומרים? מה אפשר בכלל לעשות? חם פה. אז בעצם השבוע הזה הוא שבוע שבישראל נקרא שבוע המדע הישראלי. ואנחנו החלטנו להקדיש אותו לזכרו של פרופסור עמוס זהבי שנפטר לפני קרוב לשנתיים, ולאגד בעצם את מגוון הפעילויות שאנחנו עושים כאן בהקשרים קהילתיים, חינוכיים, שמירת טבע. פתחנו את מרחב המייקר ספייס החדש בערבה, מייקר ערבה, שהוא חלק ממרכז המדעים החדש שנפתח במו"פ. דוקטור עודד קיינן, הגשמת חלום. מטורף, אני מרגיש כמו חתן הבר מצווה. אבל זה תענוג, ולא האמנתי, ממש לא האמנתי שזה מה שזה הולך. רעיון התחיל לפני שנתיים. הקשר עם שיל שבע, הבנייה של התהליכים, ההכשרה של האנשים, ההבנה של מה הולך להיות פה לקח עוד שנה. ואם היית נכנס הנה ביום ראשון בבוקר, לא היה פה כלום, לא היה פה בורג. אז אני בעצם מנהל של חווה ללימודי חקלאות וסביבה של משרד החינוך. זה בית ספר. מסמל מוסד, אז מערכת החינוך היא תגיע הנה מהאזור, מהארץ. אנחנו עושים פה פרויקט מאוד יפה עם מכון ויצמן ומכון דוידסון של ביולוגיה מולקולרית, של אקולוגיה מתקדמת. אנחנו נעשה פה פרויקטים נוספים במרחב המייקר, חינוך בלתי פורמלי, מרכז קהילה ערבה, פרויקטים נוספים, גיל שלישי, כל הדברים האלה, ובסופו של דבר הקהילה עצמה. הכנס היום הוא בעצם כנס לזכרו של עמוס זהבי, למרות שהיה איש טבע ומאוהב בערבה ובחיים שיש בה, בעצם תמך ויזם וקידם יחד איתנו בתוכנית שנקראת תוכנית נופי בראשית, שבעצם אומרת שהנגב, חייבים לשמור מקומות בנגב לעתיד ולראות איך זה היה באמת. שמירת תזה זה לא אנטיתזה לפיתוח, זה לא נגד פיתוח, זו תפיסה אחרת של דמות הארץ, זו תפיסה אחרת של אנשים. האתגר היום הוא לא לפזר עוד נקודות פיתוח לאורך הארץ, אנחנו לא נלחמים בבריטים, אנחנו לא צריכים לייצב את גבולות הארץ. היום אנחנו צריכים לשמור על הזהות שלה, על הדמות שלה, על הנוף שלה, וזאת הציונות החדשה. באופן מעניין, הגיאולוג ידבר כמו איש חברה. אנחנו מאוד דואגים מזה שיהיו פה מיליוני אנשים, ואנחנו רוצים לשמור על הטבע. אז הבן אדם הפך להיות איום, אוקיי? בכל חזון הגיאופארק, הגישה היא שונה לגמרי. אני מקדים את כל ההרצאה שלי, ואני מסכם אותה כמעט במשפט ואומר, כשיהיו פה מיליוני אנשים, זה נכון, יהיה לנו עבודה קשה לשמור על הטבע, וחלק גדול מהמשאבים שלנו יהיו לוודא שהאנשים שפה לא עושים נזק. וכדי שלא יעשו נזק, הטבע צריך להיות חלק מהלב שלנו. הם צריכים להיות פה באהבה, והם צריכים כמונו, להיות חלק מאיתנו, לשמור על הטבע. בגיאופארקים חוגגים את האדם ואת המורשת שלו, מחברים בין האנשים לטבע שלהם, להיסטוריה שלהם, ואיך אומרים? We celebrate it. אנחנו חוגגים את זה, אנחנו מקדמים את זה. מקצועות עתיקים, מסורות ייצור, מוצרים, כל זה חלק מהגיאופארק. מי שחושב שגיאופארק זה פארק גיאולוגי, הוא יותר גרוע מגיאולוג. אני חושב שאף אחד לא חזה את העלייה הדרמטית במספרים של התיירים. אנחנו בשנים האחרונות מדברים על עלייה שבין 15-20% כל שנה, של תיירים מגיעים מחוץ לארץ. שינוי שני שחל בתיירות הוא שמתיירות קבוצות ישראל עברה לתיירות בודדים. ובעצם אנחנו הולכים את התוכנית נופי בראשית שאומרת איפה המכלולים הנדרשים. בעצם מאמצים אותה ומשנים אותה ומתאימים אותה לתיירות החדשה שמגיעה לישראל. אסור להביא לפה תעשייה כבד ידע. אסור להפוך את הנגב למזבלה של המדינה, אסור להכניס לפה את כל המפעלים המזהמים בתור כאן, שימו אותם, כי אנחנו לא רוצים שבני אדם בחיפה
תל אביב או לא משנה איפה ינשמו את האוויר, ופה אפשר לעשות את הדברים האלה. צריך להשקיע כסף ולתאר את האוויר שהם פולטים ולא להעביר אותם לנגב, זה לא מזבלה של המדינה. הנגב יש לו ערך אדיר בהיוליות שלו, בטבע האנושי הפנימי, בטבע שבאמת יוצר השראה בלתי רגילה לכל מי שרואה אותו ואסור לפגוע בו. ומצד שני, אנחנו רוצים להנגיש אותו, רוצים שאנשים יוכלו להיכנס ולרכב ואופניים וברגל ולישון כאן, גם תחת כיפת השמיים וגם בתוך צימרים שהיישובים פה מרימים. אני חושב שכל הקומפלקס הזה ביחד יכול לייצר פה ארץ תיירותית נפלאה, שיודעת גם לשמור על הערכים המיוחדים שיש בה, וגם לאפשר ליותר תיירים להגיע לפה. אני חושב שהמספרים של תיירים שהיום מגיעים לאזור של הערבה והנגב הוא קטן, והוא יכול להגיע הרבה יותר גדול, בלי פגיעה מהותית בערכים שעליהם אנחנו צריכים לשמור.